כל יום החולות של מדבר הסהרה מגיעים לטמפרטורות של עד 80 מעלות צלזיוס. מסתרעים על פני יותר מ-9 מיליון קילומטרים רבועים, המדבר המסיבי מקבל בערך 22 מיליון טרוואט שעה של אנרגיה מהשמש כל שנה. זה הרבה מעבר לפי 100 יותר אנרגיה משהאנושות צורכת בשנה. אז האם כיסוי המדבר בתאים סולריים יפתור את בעיות האנרגיה לתמיד? תאים סולריים עובדים כשחלקיקי אור פוגעים בפני השטח שלהם במספיק אנרגיה כדי להעיף אלקטרונים מהקשרים היציבים שלהם. במסע שלהם חזרה ליציבות, האלקטרונים האלה מייצרים חשמל. עם זאת, יש גבול לכמה כוח פאנלים יכולים לייצר. תאים סולריים יכולים לפעול עם אורכי גל מסוימים של אור, מה שהופך את זה לבלתי אפשרי להמיר יותר ממחצית אור השמש שהם מקבלים. ואפילו חלקיקי אור שהם ממירים, הרבה פעמים מוחזרים מהם מבלי לפגוע באלקטרונים בכלל. אבל, הודות למדענים ומהנדסים חכמים ולהשקעה ממשלתית משמעותית, תאים סולריים מייצרים יותר חשמל מאי פעם. ציפויים נוגדי החזרה ותבניות על פני השטח של הפאנל יוצרים יותר הזדמנויות לחלקיקי אור נכנסים לפגוע באלקטרונים. השיטות האלו הגבירו את יעילות התאים הסולריים המסחרים מהעשרה הנמוכים ל-25% עם מודלים ניסיוניים שמגיעים עד 47%. ויותר מזה, תאים סולריים נעשו זולים ב-89% בעשור האחרון, הודות חלקית לשרשרות אספקה גלובליות ולטכנולוגיות אחרות שמשתמשות באותם חומרים. יחד, הגורמים האלה הפכו את החשמל הסולרי למקור האנרגיה הזול ביותר לחשמל על הפלנטה. מדינות כולל הודו, סין, מצרים וארצות הברית כבר לקחו את הפאנלים החדשים האלה למדבר. החוות הסולריות המסיביות שלהם נעות מ-15 ל-56 קילומטרים רבועים, וכשהשמש גבוה בשמיים, המפעלים האלה יכולים לייצר אנרגיה למאות אלפי תושבים מקומיים. אבל החוות האלו גם מאוד חמות. אור שהתאים הסולריים לא ממירים או מחזירים נספג כחום, שמפחית את יעילות התאים. ומערכות הקירור בשימוש בהרבה חוות יכולות להשתמש בכמויות אנרגיה עצומות כשהן מפעילות מאווררים או מזרימות מים כדי לשמור על טמפרטורות אופטימליות. אפילו עם המערכות האלו, תאים סולריים במדבר סופגים הרבה יותר חום מהסביבה החולית הטבעית. זו לא הייתה בעיה בקנה המידה של חוות סולריות קיימות, אבל אם ננסה לחסות את הסהרה, ההשפעה הזו תיצור שינוי מסיבי באקלים האזור. בניית חוות סולריות כבר מפריעה למערכות מחיה מקומיות, אבל מפעל בקנה מידה כזה יוכל לשנות דרמטית את פני המדבר. למרבה המזל, תאים סולריים הם לא האופציה היחידה. וכמה מהמפעלים הסולריים הגדולים ביותר בעולם מנסים גישה חדשה, מראות ענק. תחנת הכוח המרוקאית נור, שבסופו של דבר תכסה בערך 30 קילומטרים רבועים של הסהרה, היא תחנת כוח של כוח סולרי מרוכז. התכנון הזה משקף אור על מקלט, שממיר את האנרגיה הזו לחום ואז לחשמל. המראות האלו עדיין מייצרות טמפרטורות מסוכנות לחיים המקומיים, אבל יש להן פחות פוטנציאל לשנות את פני השטח. ומאחר ונדרש זמן לחומרים שחוממו להתקרר, התחנות האלו ממשיכות לייצר חשמל אחרי השקיעה. בין אם בשימוש בפאנלים או במראות, חוות סולריות מסחריות הרבה פעמים קלות להתאמה לתשתיות אנרגיה קיימות. עם זאת, להביא את החשמל מעבר לרשתות חשמל מקומיות זה הרבה יותר קשה. כמה מדינות עובדות על דרכים לחבר רשתות חשמל ברחבי הגלובוס. והרבה חוות אוגרות אנרגיה בסוללות עצומות, או ממירות את החשמל שלהן לגז נקי שיכול להיות בשימוש מאוחר יותר. אבל כרגע, השיטות עדיין יקרות מדי ולא יעילות מספיק כדי להסתמך עליהן. והכי גרוע, אנרגיה מתחדשת תעשייתית יכולה לחלוק כמה מאותן בעיות כמו דלקים מאובנים, הסתמכות על פעולות קריאה הרסניות ושרשרת אספקה גלובלית פולטת פחמן. למרבה המזל, חשמל סולרי יכול להתקיים בהרבה קנה מידה, מחוות סולריות תעשייתיות להתקנות קטנות יותר שנותנות כוח לבניינים בודדים וקהילות כפריות. הפרויקטים האלה יכולים להוסיף לשימוש באנרגיה או לספק מקור אנרגיה פסיבי לאזורים שלא מחוברים לרשת. ומאחר ותאים סולריים מסתמכים על כמה רכיבים פשוטים, הם מהירים להתקנה ויחסית קלים לעדכון. למעשה, זו הגמישות הזו שאפשרה לחשמל סולרי להפוך לכל כך זול ונפוץ במהלך העשור האחרון. אז אם אנחנו רוצים להתמודד עם הדרישה הגדלה של האנושות לאנרגיה, נצטרך תשובות גדולות כקטנות.
הירשמו לערוץ הזה ואל תפספסו את ההזדמנות ללמוד משהו חדש.